לצערי הרב, אותו אדם שנפל לטיפה המראה הזאת, במילים פשוטות, הלך על הבית. אני מאמין בתשובה בכל אחד. אני מאמין בכל תיקון. תבואו לפני את האדם הכי רשע בעולם, שעשה את העבירות הכי חמורות, אני יודע לאכול אותו ולפרק אותו לאט לאט, לפרק את העבודה להרבה שנים, ולהפוך אותו להיות איש אלוקים קדוש. ואני אעשה את זה כמו לחם קל, בלי להרגיש אותו בכלל. תביא את האדם כולו חילה, לא יודע אם יש דבר כזה, הכי מסואב בעולם, אני יודע לפרק אותו פלחים, לאט לאט, להפוך אותו להיות איש אלוקים קדוש. שנה, שנתיים, אתה לא תכיר אותו, חצי שנה, לא תכיר אותו בכלל. יש שתיים שאני לא מאמין בתשובה שלהם, לא מאמין בתיקון שלהם, לא מאמין בהם בכלום. זה מי שנוגע בסמים, מי שנוגע באלכוהול. בעיניי, אם נשתה מתלונת על שלום בית, חבל לבזבז את הזמן. תיק, להתגרש, לחתוך, לגמור. אין תקנה, זה חסר תקנה. אלא אם כן, ברמה של התאבדות. הם מתים ולא נוגעים בזה. אבל אם זה לא ברמה קיצונית, חסר תקנה לגמרי. ואני לא מעלה על הדעת לנסות לתאר את גודל הנזק שנעשה אצל הילדים שלהם. את כל זה אני ראיתי בשימוש אמיתי עם אבא שלי. הוא אמר לי דברים שמי שלא ראה אותם להבין אותם. אחר כך שאני חוויתי את זה שעבר בפס שלי בקהל, אז כל מה שראיתי אצלו פתאום ראיתי את זה ועוד 200% של עומק. הבעיה בסמים, באותה בעיה בדיוק באלכוהול, שזה מזפת את המוח. מזפת, אבל אתם יודעים מה זה זפת? כמו שאלו של הזיפות גגות, ככה זה מזפת את המוח. זה אסור לגוע בזה, טיפה מרה ממש. אין מר יותר ממנה, מקצר את חיי האדם, סותמת את המוח, סותמת את הנפש, סותמת את הרגש האלוקי, סותמת כל דבר בעולם. גם אדם ראוי לו רוח הקודש, אחרי אלכוהול נסתמים לו כל השערים. נגזר עליו השירות, אחרי אלכוהול יורד מנכסיו.